שלום, כאן עדית בן פורת, ואני ממשיכה בסדרת הסרטונים על הורות מעוררת השראה. והיום אני רוצה לדבר על הקטע הזה של הורים שבאים לקבל הדרכת הורים. הם באים עם כל מיני שאלות, הם רוצים לדעת איך לדבר עם הילד, ואיך לעשות עם הילד, ואיך להכניס אותו למסגרת, ואיך לעשות שהוא יעשה, ובקיצור הם רוצים שניתן להם הוראות להפעלת הילד. עכשיו, הרבה פעמים אני באמת נותנת הדרכה, ואנשים הולכים ועושים, מיישמים את ההדרכה הזאת, רואים ברכה. הרבה פעמים אני עובדת עם הילד, אני מאמנת ילדים ובני נוער, והילד עושה איזשהו שינוי והכל נהדר. אבל כשאני מדברת על הורות מעוררת השראה, אני מדברת על איזשהו רובד שהוא מעבר לזה, שהוא מעל זה. אני מדברת על הורים שמבינים שכדי שמשהו אצל הילדים שלהם ישתנה, וכדי שמשהו באווירה במשפחה ישתנה, הם אלה שצריכים לעשות עבודה. כי ההורים הם המנהיגים של השבט הזה, של הכנופיה הזאת, של הלהקה הזאת שנקראת משפחה. וכשאני נתקלת בהורים שמבינים את זה ושמוכנים לעשות קודם כל עבודה על עצמם ושמוכנים לראות את זה שהקשיים של הילדים שלהם זה השתקפות של קשיים שלהם והדווקא שהילד עושה להם זה בגלל שהוא מנסה לצעוק להם היי, תשימו לב למשהו אצלכם בצורה לא מודעת כמובן ושהם מבינים שכאשר הם יעבדו על התדר האנרגטי שלהם ועל השמחה שלהם ועל החיבור שלהם לאהבה ועל לקיחת אחריות שלהם על מה שהם מרגישים אז זה ישליך גם על הילדים שלהם כשיש לי הורים כאלה שמוכנים לעשות עבודה על עצמם כדי לשפר את האיכות חיים של הילדים ושל כל המשפחה, אז אני מרגישה שאני באמת מתעסקת עם הורות שמעוררת השראה. אז אני רוצה להזמין אתכם היום להסתכל על עצמכם ולשאול את עצמכם, איפה אני יכול או כדאי לי לעשות איזשהו שינוי אצל עצמי, או מה הייתי רוצה לשנות בהתנהלות שלי, כדי להכניס איזשהו רובד תודעתי גבוה יותר לחיים של המשפחה שלי, כדי להעביר את, קודם כל את עצמי ואחר כך את בני המשפחה שלי, מחיים של הישרדות ושל התמודדות עם קשיי היומיום, לחיים של וואו, לחיים שבהם אני באמת יכול ליהנות מהקטע של הורות, ולא רק לעבוד בזה קשה. אז תודה רבה לכם, ונתראה בסרטונים הבאים.